היא צריכה את המרחב שלה, בדיוק כמו כל אחד מאיתנו, אבל לא כולם מכבדים את זה. חברות ביצים חמדניות חושבות שמרחב זה לוקסוס שלא מגיע לתרנגולות. הם דוחסים מיליוני תרנגולות למרחב זעיר כמו זה, רוחב של 26 סנטימטרים מלבד לכל תרנגולת בכלוב. זה אפילו לא מספיק מקום בשביל למתוח את הכנפיים שלה. ככה שלרוב המכריע של התרנגולות בישראל, החיים הם מאסר עולם. תעשיית הביצים לא רק מונעת מהן מרחב, אלא גם כל דבר שמשמח תרנגולות, כמו ללכת, להתעופף, לחטט בקרקע, ואפילו אור שמש. זה לא רק אכזרי ולא טבעי לכלוא בעלי חיים בצורה כזו, זה גם לא בריא. העצמות של התרנגולת חלשות כל כך מחוסר התזוזה הממושך, שהיא סובלת מעיוותים, כאבים ושברים ברגליים. המפלט היחיד של המעשבל הזה הוא השינה. כשהיא ישנה היא לפעמים, בדיוק כמונו, חולמת. היא חולמת על עולם טוב יותר, ועל חיים ששווה לחיות אותם.